אדם. קרות של שפתיים יותר דקות, אתם כוססים, מה שנקרא, סוגרים את השפתיים, אתם לא נותנים לחושנות לצאת החוצה. קרות של שפתיים יותר מעובות, אתם מלאים או מלאות תשוקה. אם ציירתם גם שיניים, אתם נוקסים, אני לא רוצה להגיד לכם במה נוקסים, אבל לפעמים נוקסים. מיכל. מיכל מפיקה בטח. מיכל מתה על תשוקה, יש לה רכבת ערים פה, אתה רואה? הפה הוא קטן. בוא נגיד, שים לב. מה זה אומר עליה? תן לנו את כל המידע. שהיא מלאה בתשוקה, אבל לפעמים כשהיא מדברת, היא הורסת את התשוקה. מה אתה אומר? למה? בגלל ה... לפעמים פותח את הפה, אתה אומר, זה שעו. לפעמים צריך להגיד את הדברים. אוהבים אותך, מיכל, אלוהים ישמור. אנחנו עובדים עם האנשים האלה, מכירים אותם. אבל בסדר, מה לעשות? תנסח את זה, אתה מגלים מה הם עושים בחדר חדרים. לא לדבר הרבה. מיכל, פחות לדבר, זה הבקשה. יותר להשתמש בשפת הרכבת הערים הזאת שיש כאן. איזה שפתיים, איזה השקעה, תראה, צבעה אותה. איריס בחר שלנו. איריס ככה. למעלה רואים זוויות, למטה מעגליות. היא כשהיא כועסת, החושנות שלה נעלמת. אם היא כועסת, היא מאוד חושנית, אבל אתה רואה, יש... זה חלק משונן, כן. זה יותר משונן, זאת אומרת, אם היא כועסת, היא מקווצת ומשלב, קבוץ, שפתיים. הבנתי אותך. מיטל, שלנו בקונטרול, שולחת ככה. גם כן, שפתיים. מיטל גם מלמטה עשתה לו ככה, כן. נכון? ככה. היא כולה בחושנות, אבל היא עוד לא החליטה לאן זה הולך. טוב, זה כמו סוג של גל. זה כן. סוג של גל, באמת, המון יותר, המון חושנות. הרבה פעמים לא יודעת לשים גבולות. אתה רואה איך אני יודע? כן. כי חוזר? הקווים חוזרים על עצמם. לא יודעת לשים גבולות. לפעמים החושנות היא גם נכנסת לפעמים למקומות רגשיים שאין לה גבולות בהם. היא נותנת את עצמה יותר מדי, ואז היא מתאכזבת מעולמות רגשיים. אבל אתה צריך להזמין אותם לפה. מיטה? שהם יכחישו, יעשו. מקסימום אני אחלף מקצוע. אולי אני אחלף מקצוע אחרי 20 שנה. יגידו לי זה לא נכון. אני רואה שטליה הבימאית שלנו עדיין לא שלחה את השפתיים שלה, אבל כל יתר הצוות יכול לרדת למטה ולהנהן. זו היא לירון. לירון. מה זה אבל השפתיים האלו? לא יודע, זה מה שהיא שלחה. לא, אני רק אומר ככה. נשים לב. בוא נגיד, פה יש המון המון חושנות, תשים לב, זה כמו דובדבן בלב, אבל לפעמים, להבדין ממיכל שמדברת, היא סוגרת לפעמים את הפה יותר מדי, אתה שם לב? כן. והכל עם חיוך, ואני אומר, במצבי תשוקה, במבוכה, איך אני יודע? כי יש סמיילי גדול שמחייך. היא הרבה פעמים, התחושה שלה היא מבוישת קצת. לירון וחושניות, יש לה שיחה ארוכה עם אילון מיד אחרי הצילומים, יום שישי תשע בבוקר, נתיבי אילון. ושהיום, אם הוא משאיר את זה בלילה, שילך וייתן לחושניות שלו מקום. בהחלט שכן, להינשק את בת זוגתו או בן זוגו. תודה רבה לכם שאתם איתנו ממשיכים לצאת לאור, אל תשכחו, רפי קרסו נמצא גם על המסך הזה, ואורלי וגם משכימים בוקר. מה עם השפתיים שלך שאתה ניסיתי לחמוק מזה כאן, כמעט מסתיים את התוכנית, מה זה אומר פה? חושניות מוגבלת, אתה אומר. חושניות? זה כזאתי. עכשיו אתה בתקופה פחות חושנית. הבנתי אותך לגמרי. אבל בסדר. יש לי הרבה מה להגיד על זה, אבל אני אשתוק, כי שפתיי חשוקות. תודה רבה לכם, ולהתראות.